מה קורה חברים, ברוכים הבאים לערוץ שלי, אני ארז גבאי, והיום כמו כל סוף שבוע חברים, פתיחת חבילות בפרסים של הוויקנד ליג. אז מה יש לנו השבוע? יש לנו גם אליט 1, גם אליט 3, בקיצור יש סרטון מעניין. חברים, עוד לא נרשמתם לערוץ ולא עשיתם בלייק, זה הזמן חברים, לא לשכוח להפעיל גם את הפעמון שתדעו כל פעם שאני עושה סרטון חדש, וזה הכל, יאללה בוא נתחיל. אז נמצא איתנו כאן חברים, תמיר לוי, תמיר סיים 29-1 בפעם הראשונה של החודש, 29-1 בפעם השנייה לחודש, ועכשיו הוא סיים 27, הוא ממוקם בחודשי מקום 35 בעולם. מה קורה תמיר? מה קורה חברים? אז בואו תגיד לנו מה המטרה העיקרית שלנו השבוע. יש לנו שלוש מטרות השבוע, ננגולן שעולה בערך 200,000, או בלאק okay. שעולה גם בערך 2,000. 2,000? 200,000 וקומן שעולה 100,000. אז יש לנו פה שלוש מטרות, יש לנו פה את קומן, ניין גולן ואובלק, 200,000 ו-100,000. אמרתי איתם מקודם שיש לי הרגשה שאנחנו נראה את פיגולי הרבה הרבה פעמים בסרטון הזה, ומה אני אגיד לכם, שיהיה לו בהצלחה בדיוויז'ן רייבלס. מה נלך פה? אני חושב על 2, נכון? שתי אנטרייד, ברור. יאללה, בוא נכנס שתי אנטרייד. ופוד צ'מפיונס. שמה שאנחנו מגיעים כל שבוע. אליט אחד, חברים. שלוש פלייר פיק, שתי פרימיום, שתי ג'אמבורר, 125,000 קוינס, וזהו. בוא תגיד לי מה אתה רוצה שאני אתחיל. את האחרון. האחרון זה? כן. יאללה. קודם כל פיגולי. הנה פיגולי התחיל. הנה פיגולי. אמרתי לך הוא התחיל. אז בלוטלי, נכון? כן. בוא נלך על בלוטלי. 85. את הראשון. את הראשון. אז האם יש לנו פה ניין גולה? עוד פעם בלוטלי. מה, בלוטלי הזה רודף אותנו? אלוורו, בטוח טוב. טוב, אלוורו. אז יש לנו עוד שחקן אחד, עוד אחד. יש לנו פה את ניין גולן, אובלק, יהיה לנו ממש ממש טוב. בבקשה, תנו לנו משהו, קומן, אוקיי, קומן. וואי, קומן טוב, אני לקחתי, סבבה. אוקיי, קומן, יכול להיות סופר סאב נחמד, לא? כן. 75 פייס, 26 דיפנדינג. אז זה השחקנים שלנו, אלוורו, קומן ובלוטלי. כן, 5 סקיל, 3 שויפות. אז חברים, יש לנו פה ג'אמבו, ג'אמבו, אולטימט, אולטימט ושתי פרימיום, טים אוף דה וויק, 3 שחקנים פורם, חשוב מאוד לקבל שם איזה ניין גולן או בלק. בוא נתחיל עם הג'אמבו, חבילה של 100,000, נתחיל עם הראשונה. האם יש לנו פה ווקאוט? אין פה אפילו ווקאוט. אינפורם? אינפורם זה טוב. אני לא מאמין. תקשיב. מה, זה פעם שנייה כבר? אני חושב שלישית. או שנייה או שלישית. אנחנו רק בחבילה הראשונה, חברים, תזכרו מה אמרתי לכם. רק מתחיל. פעמים יש לנו פה עוד. לפורט זה, בסדר. חבילת הג'אמבו השנייה. אולי פה נצליח להוציא פה איזה... די, לא נכון. יו, חבילות של 100,000! מי, פיגולי? פיגולי שואב. אני באמת, לא מאמין. חבילות, שתי חבילות של 100,000? ואין ווקאוט. יו. תראה מפה רגע? זה, הוא נשאר בקלאב. תראה את זה, אבי, גנוב. כן, חשוב. שתי אולטימט פק ושתי פרימיום טים אוף דה וויק פק. נתחיל עם החבילה הזאת, מה אתה אומר? כן, כן, ברור. יש לי הרגשה פה, בוא נעבור לנו פה איזה ווקאוט ראשון. תן לי ווקאוט, אופה ווקאוט. גדול, גדול. יאללה, ילד. רמוס. לא. היום ראיתי מם עליו, יאללה. יואו. אם זה היה רמוס, אחי. רמוס שמת את זה יפה, כן. מה אתה גנוב? שולח את ורן לעשות ספונג'ה. אולי ווקאוט גם פה זה יהיה טוב. טוב, אז זאת חבילה של 125
1000 קוינס. אולי יבוא לנו גם ווקאוט. יאללה יאי. לא מאמין. אני לא מאמין, זה מינימום של ווקאוט בחבילה כזאת. די עם הספרדים! לא מאמין, יאללה. נוכפים לנו את השירים האלה. אוי אוי. וואי, זה באמת הערה מאוד. ממש שווה. טוב. השני החביות הראשיות ש... בעצם בגללם אנשים נכנסים לסרטונים, בוא נגיד את האמת. שלושה אינפורם, שלושה אינפורם. מה אתה רוצה להתחיל? הימני. הימני, אתה בטוח? כן. יאללה. וואי, אם אין ווקאוט אני מת. אין ווקאוט, יואו, יואו, אני לא מאמין, יואו. איזה עשר. די עם הספרדים! אני לא צוחק, אני קורא אותו בגלל הספרדים. יואו, זה לא יאומן. וואי, 81, זה 3 קוקסלים, שתדעו. יואו, מה זה? מה זה? 30 אלף השכרה. טוב, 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 טוב. אנחנו צריכים לראות פה קודם כל ווקאוט. לראות השם. יאללה. בבקשה, יואי, בבקשה. יופי. אוקיי, אוקיי. אוקיי. בלגי, בלגי, בלגי. איטלקי, מי זה? אוי לא. אוי לא. רק תתעדיג. אוי לא. וואי, אוי לא. אוי, שיפוס, אינטרסטינג, אינטרסטינג. אוי, אוי, אחי. אוי, אוי, תראה מה עושה המטומטם הזה. האם יש פה גם את פיגולי? יש פה את פיגולי! אני לא נשא, מה זה? יואו, איך ידעתי שיבואו לנו פה כמה פעמים, איך ידעתי? אני מת. עכשיו תגידו לנו בתגובות, מי באו יותר בחבילות של היום? הספרדים או פגולי? זה יפה, איזה מאלף. הנה עוד ספרדים, אחי. כן, ברור, מה זה? כל החבילה באו ספרדים, לפחות אחד בחבילה. באופטימיות זאת, עוברים למשתמש הבא, אליט 3. בוא נלך להוציא גם שם פיגולי. עברנו למשתמש הבא של תמיר זילברמן, אליט 3. יש לנו פה את הקבוצה לדעתי הכי מטורפת שיש שם בארץ. ובוא נעבור לפתיחת פרסים. יאללה, אליט 3. יש לנו פה את הפרסים, 3 פלייר פיק, 1 פרימיום, 1 ג'אמבו ו-70 אלף קוינס. בוא נעבור ל-3 פלייר פיק. מה נלך אותם על הימני? אמצעי. היום יאללה פה את פיגולי. אוקיי, זה מעניין, אין פיגולי, אבל אין פה משהו מעניין, בוא ניקח אותו, רייטינג, יאללה. אני אקח את הימני בסדר, מה אתה אומר? קח את הימני. יאללה. היי, יש לנו פה מישהו. יאללה, יאי. לא. עוד פעם זה, איטלקי. מה, זה הפעם הוא? תורו הפעם? קח אותו, לא? כן, רייטינג. יאללה. והאחרון לבחירה, ניין גולן או בלאק, קומן, אחד מהם צריכים לבוא. אך. ולא באף אחד מהם. טוב, פה יש לנו רייטינג עם גבוה. ובואו נעבור לחבילות. אז בחוויות יש לנו פה ג'אמבו, מגה, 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 כמה מגות ופרימיום טים אוף דה וויק. בוא נתחיל מהמגות. 5 hours later. היו לנו 7 חבילות של מגה פק, דילגנו להם, לא יצא לנו פשוט כלום, והגענו לשני חבילות העיקריות, אחת ג'אמבו רר, חבילה של 100,000 קוינס, ויש לנו גם פרימיום טים אוף דה וויק של 125, של לא סליחה, של 3 אינפורם. בוא נתחיל עם הג'אמבו רר. היה לנו פה ווקאוט. לא מאמן. אוו. איזה משתמש מנחוס השבוע. כן, השנה לא היה לטוב את זה.
לא יומן. החבילה המרכזית, פרימיום טים אוף, טים אוף דה וויק, שלושה אין פורם. טוב, מה אתה נרדם, טומטם? מה אתה גנוב? יאללה, תתחיל עכשיו. אני מכניס את זה לסרטון. אתה לא. מכניס? כמו שכבר אמרתי, חבילה אחרונה להיום, חבילת הפרימיום, טים אוף דה וויק. שלושה אינפורם יש לנו פה אולי. די גולן, תהיה רגוע אתה. יש לנו פה ווקאוט, יש ווקאוט. מעניין, יאללה. אני אומר איטלקיות כבר. אוי, ברונו פרננדס, פוזינג, לא רע, לא רע בכלל. 86. זה אומר ש... אתה יודע. יש לו תקווה. כן, זה לא רע. זה לא רע. יש תקווה ל... איך קוראים לו? לניין גולן. האם יש לנו פה משהו מתחתיו? האם יש פה את פיגולי? יש פה את פיגולי עוד פעם! אמרתי לך אחי, אמרתי לך. ידעתי שירדוף אותם. אז חברים, קודם כל תודה רבה שצפיתם. אני הייתי ארז, זה שלמדת הוא טאמר בריבוע הנחמד. טאמר, אתה רוצה להגיד כמה מילים לסיום? איזה יום ארוך היה לנו היום. עליהם אמרו חברים, צילמנו בשלוש בלילה, העיקר לצלם בשבילכם. שיהיה לכם סרטון ככה לסוף שבוע, אוהב אתכם מאוד, תרשמו לי בתגובות מי אתם קיבלתם, אל תשכחו לעקוב אחרי תמיר באינסטגרם. יאללה חברים, אוהב אתכם, יאללה ביי.